הארגון ברית יוסף יצחק מוכר לי היטב, שהארגון הזה פועל רבות, פועל גדולות בעצומות בכל ענייני ברית המילה. אני בעצמי שלחתי אליהם מאות תיקונים לבריתות מסובכים שמוהלים לא מעלו אותם כהלכה, וכן גם כן מי שסנדק, אז גם כן ידוע שמעלת הסנדק כמה היא חשובה כמקטיר קטורת, ובפרט לסנדיקאות של מבוגרים, שזה ממש נחשב כשותף לברית עצמו, כאילו הכניס את היהודי הזה הוא בעצמו לברית מילה. וכל מי שסנדק לאדם מבוגר, אז מעלתו היא כפולה ומכופלת מסנדק של ילד בן 8 ימים. עד עכשיו אני באמת הרגשתי חצי יהודי. עכשיו הגיע הזמן להרגיש יהודי שלם.